אני גיל, אני לומד השנה במכינה. אחרי מקלחת עשיתי איזה תנועה לא טובה עם הראש, היה לי קליק פה, שכבתי על הרצפה של המקלחת הזה 20 דקות, צרחתי מכאבים. בערך 9 שעות הייתי במצב הזה, וכאב לי מאוד. כאבי תופת בכל האזור הזה, ואז זה משליך על כל השרירים. ואז הלכתי לאוסטיופת, לשנן שר. כבר אחרי הטיפול הראשון היה איזשהו שיפור, וככה גם אחרי הטיפול המצב המשיך להשתפר בלילה אחרי, וככה שיפור של בערך 80%. טיפול נעים מאוד, עדין מאוד, ממליץ.